שלום לכולם. כולנו משקיעים לא מעט בבית שלנו, בעיצוב, בריאות, אבל מה עם התאורה? קיבלנו לידינו מדריך ממש מעניין מהנדסאי חשמל מוסמך, עבד מנסור, והוא טוען משהו די חזק, שהבחירות שלנו בתאורה הן משפיעות עמוקות על הבריאות, הרבה יותר מסתם איך שזה נראה. אז היום ננסה להבין קצת יותר לעומק איך האור בבית שלנו, הכמות שלו, הגוון שלו, איך כל זה משפיע על הריכוז, על השינה, אפילו על המצב רוח. כן, וזה באמת נושא שאנחנו כאילו לא תמיד נותנים עליו את הדעת מספיק. ההשפעה הבריאותית היא עצומה. המדריך הזה באמת מפרק את זה יפה לשני גורמים עיקריים, כמו שאמרת. יש את הכמות, שזה בעצם עוצמת האור. המדידה של זה היא ביחידה שנקראת לוקס, ויש את הגוון, מה שנקרא טמפרטורת הצבע, וזה נמדד בקלווין. שני אלה הם בעצם הבסיס להבין איך התאורה הזאת מדברת עם הגוף שלנו. אז בואי נתחיל מהכמות, מהלוקס. למה בכלל כאילו למדוד את זה? זה לא נשמע קצת טכני מדי? גם יותר מדי אור זה בעייתי, וגם פחות מדי. נתחיל מהיותר מדי. אור שהוא חזק מדי, אז מעבר לזה שזה פשוט מסנבר, אתה יודע, ומאמץ את העיניים, זה ממש מדכא את הייצור של מלטונין, זה הורמון השינה שלנו. זאת אומרת, אור חזק מדי בערב יכול פיזית להפריע לנו להירדם, ממש ככה. הבנתי. ומצד שני, מה קורה כשיש מעט מדי אור, נגיד חושך יחסי כזה, או תאורה חלשה מדי דווקא בשעות היום? זה לא רק שאנחנו מתאמצים לראות, נכון, המדריך אומר שזה גורם לעייפות בעיניים, פוגע בריכוז, ויכול לגרום לתחושת עייפות כללית כזאת. כאילו הגוף לא מקבל את הסיגנל שהוא צריך להיות ערני ופעיל. בדיוק, איזון, זאת מילת המפתח פה. ותאורה מאוזנת זה לא רק נוחות, זה שיפור בריכוז, במצב הרוח, בבריאות של העיניים, וכמו שאמרנו, באיכות השינה. והמדריך נותן המלצות די ספציפיות לרמות לוקס בחללים השונים בבית. למשל בסלון, הוא ממליץ על 200 עד 300 לוקס. זה מספיק לנוחות צפייה, לקריאה קלה. זה אולי אפילו יפתיע חלק מהאנשים שרגילים להציף הכל באור. אבל המטרה שם היא אחרת לגמרי, נכון. אווירה רגועה, הכנה לשינה. לעומת זאת, במקומות כמו מטבח או חדר עבודה, שם צריך דיוק, ריכוז. שם המספרים קופצים. 300 עד 500 לוקס. הגיוני. כן, לגמרי. והמדידה עצמה, היא לא מסובכת כמו שזה נשמע. המדריך מזכיר מכשיר לדוגמה, מד לוקס מסוג Unity UT383BT. הרעיון הוא למדוד בגובה שבו אנחנו עובדים או נמצאים. נגיד גובה משטח עבודה, שזה בערך 75 סנטימטר מהרצפה. והמדידה נותנת לנו מספר. המדריך עוזר לפרש את זה. 50 לוקס זה נחשב חלש, 200 זה נעים למנוחה, 300 עד 500 זה אידיאלי לקריאה או עבודה, ומעל 700 זה כבר מתחיל להיות חזק מדי, אולי אפילו מסנבר. אוקיי, אז הבנו את העניין של הכמות, הלוקס. זה פרמטר אחד, אבל אמרת שיש עוד משהו חשוב, הגוון של האור, מה שנקרא טמפרטורת צבע, נמדד בקלווין, K. זה לא רק עניין של טעם אישי, לבן או צהוב, נכון? 2700 עד 2300 קלווין, זה מה שנקרא אור חם. הוא יותר צהובב, אדמדם. הגוף שלנו תופס את האור הזה כמרגיע, קצת כמו אור שקיעה, ולכן הוא מעודד רגיעה והכנה לשינה. זה אידיאלי לסלון בערב, לחדר שינה. מעניין. ואז יש את האמצע כזה, נכון? האור הטבעי. כן, סביב 3,500 עד 4,000 קלווין, זה אור לבן ניטרלי. הוא מאוזן, נעים לעין, טוב למטבח, לפינת אוכל. ואז בקצה השני של הסקאלה, יש לנו את האור הקר, הוא יותר כחלל, זה 5,000 קלווין ומעלה, לפעמים עד 6,500 קיי. והאור הקר הזה, הכחלחל, הוא בעצם ההפך מהאור החם. בדיוק. אור כחלל מדמה את אור היום הבהיר של אמצע היום. הוא ממריץ, הוא מחדד ריכוז, לכן הוא מעולה למשרדים, לחדרי עבודה, אבל בעיקר בשעות היום. וכאן מגיעה ההזרה הגדולה במדריך, להשתמש באור כזה, אור קר, בשעות הערב והלילה, זה ממש משבש את השעון הביולוגי, הגוף מקבל מסר שזה עדיין יום, ייצור המלטונין נפגע, ואז קשה להירדם או שהשינה פחות איכותית. המדריך גם נותן כמה דוגמאות מהחיים שממש ממחישות כמה קל לטעות עם זה. למשל, הוא מדבר על 1,000 לוקס במסדרון. זה פשוט יותר מדי, מסנבר.
או 100 לוקס בסלון, זה אולי נעים, אבל אם רוצים לקרוא ספר, זה פשוט לא מספיק, זה מאמץ. והדוגמה הכי קלאסית, אור קר בחדר שינה. זה ממש מתכון לקשיים להירדם. נכון, ולכן ההמלצות הבריאותיות שנובעות מכל זה הן די פרקטיות וכל אחד יכול ליישם. קודם כל בלילה להשתדל להחליש אורות חזקים או להשתמש בעממים. דבר שני, ביום לוודא שיש מספיק אור, במיוחד אם עובדים מהבית. אור חלש מדי גורם לעייפות. שלישית, בערב לעבור לתאורה חמה, צהובבה, זה ממש עוזר לגוף להיכנס למוד של שינה. ודבר אחרון, לדאוג לפיזור אור אחיד בחלל, כדי שהעיניים לא יצטרכו להתאמץ במעבר בין אזורים חשוכים למוארים. אז אם נסכם את מה שלמדנו מהעיון המעמיק הזה במדריך של עבד מנסור. נראה שתשומת לב לשני דברים די פשוטים לכאורה, העוצמה של האור, הלוקס, והגוון שלו, הקלווין, יכולה לעשות הבדל גדול בבריאות שלנו, בנוחות, באיכות השינה. זה לא רק עניין של להדליק את האור, זה ממש לבחור את האור הנכון בזמן הנכון. בהחלט, וזה אולי גם מעלה איזו מחשבה קצת יותר רחבה, שהמדריך אומנם מתמקד בתאורה המלאכותית, אבל היא מתבקשת. מעניין לחשוב איך האיזון, או אולי חוסר האיזון, בין החשיפה שלנו לאור טבעי במהלך היום, שזה סופר חשוב בפני עצמו, לבין הבחירות שאנחנו עושים בתאורה המלאכותית שלנו, בערב ובלילה. איך השילוב הזה או ההרמוניה ביניהם יכולה להשפיע על הרווחה הכללית שלנו, על הבריאות הפיזית והנפשית? זו בהחלט נקודה למחשבה להמשיך ולחקור.